עדנה וג, עדנה. שמע הנחמה, העצב נשרח בעקבותיי גם בקיץ, כחוט ארוך שנכרח סביב ימיי ועיתותיי, ויוצר חיץ בין כל היש המפתה והרוגש, לבין המייאש שאת החשק והמרץ מייבש. מנסה למצוא נחמה בכתיבה בכל עת מצוא, בהשמעת כל המחשבות הבאות שוב ורצו, ובשחרור מעט מהלב של לשוב לחיים כמה, והכתיבה היא בשבילו ככמה. מוצאת נחמה במילים שכותבת אני, שכותבים אחרים, מוצאת נחמה במילים שאמר השם לאבות ולנביאים, ומאמינה שבעינינו נחזה ונחווה את התגשמות הנבואות, ותהיינה הרבה נחמות. תודה רבה. אמן אמן, אמן. אז את מתנחמת במילים. איך מתנחמים במילים? קודם כל אני כותבת גם לפעמים שירים עצובים וכואבים, לשחרר את ה... ואז זה מנחם או לא? זה קודם כל משחרר קצת את הכאב, אז זה כבר מפנה קצת מקום בלב, ואני משתדלת לכתוב כל יום, אם זה שיר, אם זה הרגשה בפרשה, אם זה בירור במזמור, להיות עסוקה, ללמוד, להתקדם, וכל הזמן א' ב', הסיסמה שלנו, סיפרתי לכם כבר, מאז שישראל אישי היה צריך לעבור את השתלת הכבד, המצאנו לנו סיסמה שהיא החיים שלנו. אנחנו פשוט אומרים א' ב', אמונה, ביטחון, א' ב', זהו, מה שבידיים שלנו אנחנו נשתדל ונעשה. יש דברים שהם לא בידיים שלנו, אז אנחנו נתפלל, אנחנו נאמין, אנחנו נהיה בביטחון, גם בקדוש ברוך הוא, גם בכוחות שהוא נתן לנו, ומאמינים ומקווים שהדברים יסתדרו לטובה. אז כתיבה היא תרפיה בעצם. מאוד, בשבילי הצלת נפשות. וחוץ מתרפיה, היא עוד משהו? היא מאוד משמחת אותי, כי כל מיני אנשים שקוראים את מה שאני כותבת, כותבים לי לפעמים, וואי, איך השיר שלך בא לי בזמן, בדיוק, ידעת מה קורה לי? איך כתבת בדיוק מה שמתאים לי? זה משמח, אם אני מצליחה לחזק מישהו, לעודד מישהו, לחלוק איתו את הכאב לפעמים, אז זה זאת אומרת, מילים הם אמצעי לאינטראקציה עם נשים. נכון. וזה המנחם. נכון. למדנו משהו היום. מחשבה למדתי מכם הרבה דברים. תודה רבה. אגב, ראית את הציור ש... מקסים, פשוט מקסים. ראית את המילים, את האותיות. מקסים, יפהפה. ממש, מי צייר את זה? של מי זה? לא היה כתוב שם, אבל זה איזה איור לאיזה חוג או... מקסים, מקסים ממש. אוקיי, תודה רבה.